ברוכים הבאים לבית שאן. אז עמית הציג אותי כבר, שמשון ברזני. אנחנו נסייר פה בבית שאן בעקבות מקורות חז"ל, זה הסיור שלנו. אבל בשונה ממה שהיה בתקופות הקודמות, אתם יודעים, היום בית שאן היא אולי האזור היחיד בארץ ישראל שהוא לגמרי יהודי. אין פה יישובים, אולי כולל עמק הירדן, אין פה יישובים אחרים של אוכלוסייה אחרת, כל בבית שאן וגם הסביבה שלה יהודית לגמרי. אבל זה לא היה כך בדורות הקודמים. בדורות הקודמים תמיד עלו השאלות האלה, כמה בית שאן היא יהודית, ובעקבות זה גם נפסקו הלכות או התנהלות שהייתה בהתאם לעניין הזה של הרכב האוכלוסייה. אבל למעשה בכל הדורות בבית שאן והסביבה ישבו יהודים. אז אנחנו יודעים את זה עוד מהזמנים הקדומים, גם במקורות הקדומים, עוד מתקופת שאול, כאשר אני אתייחס לקטע של שאול, אני רק רוצה בטל עצמו, אבל שאול המלך בעצם את שתי הקרבות שלו, הפתיחה וגם הסגירה, הוא פותח כאן בגלבוע. אז את הפתיחה בבזק, שזה ממש, אתם עברתם את המחסום, מי שבא מכביש 90, נחל בזק ובזק עצמה, ואת הסיום באזור כתף שאול, באזור עין ישראל מול שונם. רק אחרי, בעצם בית שאן, אחרי תקופה ארוכה, שלמעשה אנחנו מדברים על כל תקופת השופטים, בית שאן והסביבה בעצם לא היו בשליטה יהודית, רק מתקופת דוד המלך, בעצם בית שאן הופכת לאזור יהודי, היא נכבשת, ואז למעשה כל המרחב הזה של ארץ ישראל מתחבר. אנחנו קוראים בעוד כמה מקומות על העניין הזה של ההרכב של האוכלוסייה, ונגיע בקפיצה ככה מהירה לתקופת החשמונאים, כאשר אנחנו בעצם נמצאים אוטוטו בחג החנוכה. יהודה המכבי, שבעצם בכמה קרבות מגרש את היוונים, הוא באחד הקרבות, בעצם אחרי הקרב השלישי או הרביעי, הוא בא להציל את תושבי הגלעד. מה שמעניין זה בסיפור הזה, שהוא בא לעזרת תושבי הגלעד, שבעצם הנוכרים מתנכלים להם, הוא מציל אותם והוא בעצם לוקח אותם לארץ יהודה, כנראה הם עוזבים את הגלעד, זה מה שמופיע שם. אבל אז הוא מגיע לבית שאן, לסקיטופוליס, הדו שיח שמתנהל שם הוא מעניין. אתה רואה בעצם את השילוב של האוכלוסייה, אתה רואה שהרוב בעצם הוא נוכרי, כי הנוכרים מבקשים מהיהודים שיגידו ליהודה המכבי שבעצם הנוכרים מתנהגים יפה עם היהודים ושלא ייכנס לעיר למלחמה. אז רואים את המערכות היחסים האלה, כמה בית שאן הייתה משולבת עם סוגי אוכלוסייה שונים. ואנחנו במהלך הסיור אנחנו נתוודע לתושבים האלה, לכל הסוגים, העדות, הדתות שהיו פה. גם בתקופת המרד הגדול, כן, אנחנו באותו עניין, בעצם אנחנו רואים שיש יהודים. בסופו של דבר יוספוס פלביוס מתאר לנו את מה שהתחולל כאן, כאשר בעצם בתחילת המרד, היהודים שהיו פה בבית שאן בסקיטופוליס משתתפים יחד עם היוונים, ככה הם אומרים, הרומאים, בעצם נגד היהודים, נגד אחיהם. ובסופו של דבר, אני אתייחס לזה בהמשך, בעצם הם מחוסלים. אני לא יוסיף פה, אנחנו במהלך הסיור אנחנו ניגע גם במקורות וגם נחווה את מה שאנחנו רואים. אז בואו, אנחנו נצא לדרך. היעד הראשון שלנו, אני בעצם מתאר ככה טיפה את המסלול, היעד הראשון שלנו הוא אמפיתיאטרון, כן? ואחרי זה אנחנו נרד בטיילת שיורדת לגן הלאומי. בגן הלאומי אנחנו ניכנס ונעשה בעצם סיבוב היקפי
ונעצור בכל מקום שהוא בעצם בחיבור למקורות שלנו. אנחנו נלמד דרך החיבור הזה על מה שחזל ראו, ביקרו פה. אנחנו בעצם דרך המקורות האלה אנחנו רואים כמה היה חיבור. בעצם בוא נגיד בתקופת התנאים האמוראים אין לנו בעצם איזו ידיעה על איזה תנאים או אמוראים גדולים שישבו פה, אבל אנחנו יודעים שבעצם התנאים בטוח או האמוראים הופיעו כאן בהתאם למה שמצוי במקורות. אז בואו, היעד הראשון שלנו זה אמפיתיאטרון, ואנחנו שם נדבר גם על העדות השונות וגם על מה שאנחנו רואים בחיבור למקורות. היי, משה, בוקר. אני שתפתי במשלחת החפורים. הגיע לאמפיתיאטרון, אתם תזהו פה את בעצם החלקים האלה שבנו את המצודה הזו, הם חלקים שנלקחו מהאמפיתיאטרון. בעצם בנייה משנית מתוך האמפיתיאטרון, וככה זה גם מסביר לנו את מה שאנחנו רואים באמפיתיאטרון בחלקים המזרחיים שלו, המושבים חסרים, למעשה זה היה יותר קרוב ואז זה הגיע להנה. בכל זאת מילה אחת על המצודה הצלבנית. במצודה הצלבנית יש לנו, אנחנו רואים את החפיר, החפיר פה מימיננו, ויש סברה שבעצם זה המצודה היחידה שהייתה מלאה, החפיר היה מלא מים, ועדיין אנחנו יכולים לראות שם עמוד שהחזיק את הגשר שחיבר בין הדונג'ון לבין החוצה מהמצודה שעבר את החומה. זהו, אנחנו הולכים פה עכשיו בטיילת יפהפייה, ככה היא לא שמורה מספיק, שמורידה אותנו לגן הלאומי, אבל אנחנו נעצור תחילה באמפיתיאטרון. אפשר שאלה קטנה? כן. אני זוכר שהייתי ילד, גרנו פה. כן. ובאזור הזה היה בית כנסת, אני זוכר מגיל 6. הנה הבית כנסת. זה הבית כנסת האשכנזי. אשכנזי, זה כן, זה? זה זה, כן. אני זוכר בניין שדומה כן, למצורה כן, הזאת. כן, כל המרחב הזה היה בתים, בתים ערביים, שבעצם הכלסו אותם התושבים הראשונים ב-48, אבל אז בעצם בנו את השכונות החדשות והרסו בעצם את כל המבנים שהיו פה. נשארו כמה מבנים בודדים, זה אחד מהם. זכר במבנה בזלת. כן, הוא אולי מהצד השני הוא בזלת, ויכול להיות שגם, אתה יודע, יש כאלה שמבנה בזלת ציפו אותם בטיח. תודה. בואו אנחנו לוקחים פה שמאלה, תשתדלו ללכת על החלק עם עם העשב שלא ידבק לנו בוץ. אחרונים? אחרונים שומעים. כן, אוקיי, יופי. לא, פשוט לראות.
טוב, הגענו לאמפיתיאטרון, כאשר אנחנו בדרך ההיקפית שהקיפה את האמפיתיאטרון. הבאתי אתכם להנה כי א', זה מתחבר בעצם למקורות שלנו. אתם יודעים, ריש לקיש, שהיה, אפשר להגיד, מחובר לבית שאן, כי הוא בעצם אמר את האמרה הכי יפה על בית שאן, עם גן עדן בארץ ישראל, פתחו בית שאן. ולמעשה, גם בהלכות נוספות, אנחנו רואים את ריש לקיש בפרשנות שלו על הלכות שנוגעות לבית שאן. אז זה עוד עושה חיבור. אבל לפני שאני אתייחס לריש לקיש עם הסיפור שלו, שקושר אותו פה לאמפיתיאטרון, אני רוצה להתייחס לכתובת הזו, כי למעשה גם מסבירה לנו את העניין של ריש לקיש. הוא אומר, גן עדן בבית שאן, זה בגלל כמויות המים בעצם שהיו בבית שאן, שעברו בבית שאן, אבל היום נמצאים בעמק, אבל הם זרמו פה בנחלים. אתם מכירים את נחל עמל קדום, שזה הסכנה, ונחל הקיבוצים, יחד עם נחל חרות, שלושת הנחלים האלה בעבר, לפני שבעצם העביר אותם לעמוד, האפיק של הנחלים האלה עבר פה בתוך העיר בית שאן. שפע מים ענק, שבעצם מבחינת מקורות מים, המקום השני בארץ עם שפע מים כזה, כאשר מקורות הירקון הם מספר אחד, אבל גם עם 100 מיליון קוב מים בשנה, שזה כמויות אדירות, כל זה זרם בתוך בית שאן. החיבור בעצם של נחל הקיבוצים ונחל עמל קדום היה פה בתוך העיר עצמה, כאשר הם זרמו ממש היכן שגן גן הלאומי. עכשיו, אתם פה יכולים לראות, להתרשם מהעניין של עבודות המים. כאן בכתובת הזאת יכולים לראות את הצנרת של המים, אבל הבאתי אתכם למקום הזה לראות במה המדובר. אז בכתובת הזו, כתובת ביוונית, מופיע לנו: בימיו של פלביוס אורסטס, הקומז והארכון הנכבד ביותר, נעשה המפעל המפורסם של ריצוף ומערכת המים החדשה בהשגחתו של סילבנוס בן מרינוס, הקומס המזהיר והפרוטוס הראשון האזרחים, בשנה 15 לנדיקיו, שנת 585. אז כתובת באמת מיוחדת במינה, ותסתכלו עליה. אנחנו הרבה פעמים אומרים איך אפשר היה לקרוא, אבל במקור תראו את האופרת שעדיין בחלקים מסוימים שרדה. במקור בעצם כל הכתב היה מלא באופרת, ואז כשבעצם הכרכרות, הסוסים הזה, הלכו פה, בעצם הם הבריקו את האופרת הזו, ואז זה בלט לעין. זה כמו שבכתובות אחרות, אני הרבה פעמים אומר, למשל במקדש, שזה היה אולי מלא בזהב, ואז זה בלט, כן. אבל פה אנחנו רואים, זה כתובת גדולה, אז מילאו אותה באופרת והיא שרדה. אז מי זה הסילבנוס הזה? סילבנוס הוא שומרוני. זה האורגינלי, כן, כמו שהוא. יש כתובת נוספת בפתיחה של ראשית מפעל המים. סילבנוס, למעשה, אנחנו יודעים, מי שמבקר בבית שאן, בעצם הדקומנוס קרוי רחוב סילבנוס. למעשה, בתוך בית שאן הוא מתחיל, ואז הוא עולה ומסתובב ומגיע להנה באיזשהו עיכול. עכשיו, למה בעצם החוקרים החליטו לקרוא לזה רחוב סילבנוס? בגלל הסיפור בעצם הגדול של הדבר הזה. אז מי שמכיר את אחד הנזירים, בעצם זה שמתעד, אם אנחנו יודעים משהו על כן, על חיי נזירים, אבל על המנזרים במדבר יהודה, זה בעצם מקירילוס מסקיטופוליס. הוא בעצם תיעד את כל מה שקרה במנזרים האלה. אז מכירים את מנזר מרסבא המפורסם, מנזר סנט ג'יימס, וכל אלה בתוך מדבר יהודה. הוא מתאר פה את כל חיי הנזירים, אבל קירילוס הזה, הוא בעצם יצא מבית שאן, נוצרי, במאה החמישית, כאשר מי שבעצם לוקח אותו לנזירות זה סבס ממרסבא, כן, הוא הזה, שבתחילת דרכו הוא למעשה, המנזר שהוא מגיע אליו זה בלה, שזה צמוד שם למעוז חיים,
יש שם גם בית כנסת יהודי, כן, אבל כנראה גם היו מנזרים. בעצם כל המרחב הזה של בית שאן היה מלא במנזרים. בספר שלו, אין הרבה מקומות שאתה יכול ללכת עם ספר שלו ובעצם לראות את התיאור של מה של דבר כזה, בעצם אחד כזה שהיה מוכר. מה קרה עם סילבנוס הזה? אז סילבנוס בעצם היה בכיר פה בבית שאן בתקופה הביזנטית, ואני אקרא לכם קטע. כשהיה המרד השומרוני ברומאים התרחש כאן, בביזנטים, סליחה, המרד, כשהגיעו כל הדברים האלה לאוזני מלכנו הדוק ביותר יוסטיניאנוס, אנחנו מדברים על תקופת יוסטיניאנוס, קיבלו תאודורוס ויונוס המולים ביותר, קודה לאסוף צבא ולצאת למערכה נגד השומרונים, כשנוצר מגע, נהרג יוליאנוס והמון רב של שומרונים יחד איתו. אז בא סילבנוס המוזכר לאל לסקיטופוליס כאילו בשלום, בלי אישור מלכותי, ונתפס בידי הנוצרים ונשרף בלב העיר. וככה התמלאה הנבואה שניבא אבינו הקדוש סבס בבית האגמון ליואנוס בין החובות. אז למעשה יש פה איזושהי נבואה בביקור של סבס, אני לא אקריא את זה, שהוא מבקר פה, הוא מנבא שסילבנוס הזה בעצם יסרב, וזה מה שקורה בעצם במרד, שורפים את סילבנוס. שהבן שלו בעצם היה ציר, הוא היה חבר סנאט בממשל הביזנטי. אז תראו, מערכת המים וכל התיאורים האלה בעצם מסבירים לנו את מה שקורה פה. עכשיו, אתם יודעים, באמפי תיאטרון, בוא, אני רוצה שנשים מבט לאמפי. טוב, אז אנחנו פה, אתם רואים את האמפי תיאטרון של בית שאן, אתם יודעים, בארץ ישראל יש ארבעה אמפי תיאטרון בבית גוברין, בסבסטיה וקסריה. האמפי תיאטרון של בית שאן נשתמר יחסית יפה, כאשר אתם רואים את השורת מושבים ששרדה בחלק המערבי, אמרנו, הסברנו למה המזרחי בעצם מרכיב בעצם את המצודה הצלבנית, לא שרד. במקור, האמפי תיאטרון בעצם היה היפודרום, שהוא נמשך עד אזור הסיראיה, והוא עבר הסבה להיות אמפי תיאטרון. אז אתם יודעים, אנחנו, יש למישהו את הדף מקורות? כן. אוקיי, אז בוא. אתם יודעים, חלק... הסברתי, חלק מהמצודה הצלבנית, בעצם הצלבנים שבנו, זה עדיין היה חשוף. הם לקחו את המושבים האלה זה ישר. כן. והם בנו את המצודה הצלבנית, בבנייה משנית. כן, יכולים לראות, כן. יכולים לראות את זה. אוקיי. אז אתם רואים, מקור 12, אשרי האיש, אשר לא הלך בעצת רשעים ובדרך חטאים לא ישב, מושב לצים לא ישב, כי אם בתורת השם חפצו ובתורתו יגע יום ולילה. דרש רבי שמעון בן פזי, אשרי האיש אשר לא הלך לתיאטראות ולקרקסות של עובדי כוכבים, ובדרך חטאים לא עמד, זה שלא עמד בקניגיון ומושב לצים לא ישב, שלא ישב בתחבולות שמא יאמר אדם מועיל, ולא הלכתי לתיאטראות ולקרקסות ולא עמדתי בקניגיון, אלך ואתגרה בשינה תלמוד לומר ובתורתו יגע יום ולילה. אז אנחנו רואים על האיסור, בעצם ההלכה היא בעצם שאסור ללכת. ומתי כן מותר ללכת? אז במקור 13 אנחנו רואים מתי זה. העולה לתיאטרון וצובח בשורה השלישית, אם לצורך רבים מותר, ואם מתחשב הוא אסור. בעצם, אם הוא לטובת עצמו אסור להגיע, אבל אם הוא צובח, מה זה לטובת רבים? לטובת, אתם יודעים, פה התלהלו מלחמות גלדיאטורים. הוצאות להורג, ובמלחמות האלה למעשה קבע הקיסר או המושל, מי שהיה פה, אם מוצאים להורג את זה הלוחם שהפסיד,
ובעצם בצמחות, אם הקהל היה אוהד אותו, בעצם היו מבטרים על ההוצאה להורג. ואז היה, לצורך זה, מותר להיכנס. היושב באצטדיון, הרי זה שופך דמים, רבי נתן מתין מפני שני דברים, מפני שצובח ומציל את הנפשות, זה מה שאמרנו, ומעיד על האישה שתינשא. בעצם למנוע את ההגינות שלה. אז דיברנו על ריש לקיש שלמעשה נתאר את תולדות חייו בככה בקצרה. אז ריש לקיש בילדות שלו למעשה היה תלמיד חכם עד תקופה מסוימת. מה? ליסטים. כן, לא, בהתחלה הוא היה תלמיד חכם ואז הוא כפר, בעצם הפך לליסטים, היה בעצם ראש כנופיה. למעשה היה גם גלדיאטור, זה מה שמתואר בתלמוד, הוא מכר את עצמו ללודים, לודים בעצם סוג של גלדיאטורים. גם בכמה מדרשים נוספים מתואר הסיפור שלו שלמעשה הוא היה גלדיאטור. וזו הסיבה גם בעצם לחיבור שלו לבית שאן. כאשר קורה, מכירים את המדרש המפורסם, שיום אחד הוא מגיע לירדן והוא רואה איזה דמות רוחצת במים, הוא קופץ אחרי הדמות הזו, ומי היה שם, הוא חשב, אולי הוא חשב לעצמו שזו אישה, אבל הסתבר שזה היה רבי יוחנן, רבי יוחנן בן נפחא, ורבי יוחנן אומר לו, כוחך לתורה, הוא רואה אותו בחור, גברתן, חזק, ומשיב לו ריש לקיש, יופיך לנשים, התיאור של בעצם רבי יוחנן בן נפחא, עם היופי המיוחד שלו, מתואר בגמרא, בכמה וכמה מקומות, הוא יושב בפתחים של מקוואות, שיולדות בעצם ילדו כמוהו, היופי שלו מתואר כמו בעצם כוס זכוכית שמלאים אותה רימונים ועוטפים אותה בשושנים ומעמידים אותה מול השמש. התיאור בעצם עוד יותר חזק של היופי שלו מופיע בזה שהוא מבקר את אליעזר בן פדת שהיה חולה, הוא הולך לבקר אותו והוא נכנס בעצם לאיזה מאורה אפלה, הוא היה עני מאוד אלעזר, ואז בשביל להאיר את החדר שלו, את המרתף הזה, הוא חושף את העמות שלו, כן, את הידיים, ואז הוא מאיר את החדר. היופי שלו היה כזה בוהק וחזק, שעד כדי כך הוא הצליח להאיר את הזה. אז זה התיאור של רבי יוחנן, אבל אז מה שקורה אחרי בעצם שחוזר בתשובה, הוא בעצם מקבל את אחותו לאישה, והם הופכים להיות בעצם זוג בבית המדרש. והם הופכים לזוג, הלימוד בעצם, כמו שאנחנו מכירים אותו, תכף נרחיב טיפה עליו, הוא הלימוד בזוגות. ואז יום אחד בבית המדרש מתגלת איזושהי מחלוקת סביב עניין של בעצם מתי סיומו של סכין, מגל, בעצם כל החנית או לא משנה מה שעשוי ממתכת. אתם יודעים, ענייני טומאה וטהרה הם כאלה שבעצם הכלי, כלי שבעצם עובר איזשהו עיבוד, הוא בעצם מקבל טומאה. אנחנו יודעים, כאילו, אבן לא מקבל טומאה, אבל חרס שהוא עבר בעצם תהליך עיבוד, הוא מקבל טומאה. אותו דבר במתכת. מתכת מקבל טומאה כי הוא עבר. עכשיו, השאלה היא בעצם בבית המדרש הייתה, מתי מסתיים בעצם הייצור של הסכין, או המגל, או מה שלא יש, הוא עשוי מתכת, והתגלה שם מחלוקת, מתי בעצם הסיום? האם זה, אז רבי יוחנן אומר, כאשר יצרפנו באש, כאילו אנחנו יודעים שעושים את העיבוד של הסכין, אז בעצם מאבדים את זה באש בשביל לחדד אותו, אבל ריש לקיש אומר, כאשר יצחצחנו במים. בעצם הסיום הסופי הסופי, כאשר אחרי שגמרת את העיבוד, אתה צריך לשטוף את זה בעזר. ואז בעצם רבי יוחנן אומר כך, וריש לקיש אומר שיצחצחנו במים, ורבי יוחנן אומר לריש לקיש אמרה שפוגעת בו, ליסטים
בליסטותו יודע. בעצם מזכיר לו רבי יוחנן, מה? הוא מסכים עם דבריו, אבל הוא בעצם מזכיר לו את העבר שלו. מה? כן, בדיוק. כן. וריש לקיש נפגע מזה מאוד, אומר לו, שם קראו לי רב, כאן אתה קורא לי רב, רב מרצחים או משהו כזה, משהו בזה, ואז רבי יוחנן כועס בעצם על ריש לקיש שבעצם מעיז בכלל לכעוס על זה, כי הוא אומר לו, בעצם אני הבאתי אותך בעצם לאוהל התורה ואתה כועס עליי, מי בכלל היית אם לא אני? ואז רבי יוחנן מקפיד עליו ומה שנקרא מחרים אותו, וריש לקיש נפגע מאוד מאוד מהעניין הזה, ואחרי זמן קצר הוא נפטר בעוגמת נפש. ומי שבעצם סובל מזה חזק זה רבי יוחנן, שבעצם מאבד את הבן זוג שלו, ואז בשביל ככה לרפות את רבי יוחנן שולחים לו כל מיני תלמידי חכמים להיות בן זוג של שלו וללמוד איתו, ועל שולחים את רבי אלעזר בן פדת, אבל אז על כל בעצם הלכה שקובע רבי יוחנן, רבי אלעזר מסכים איתו יותר ויותר, ואז כועס רבי יוחנן, אומר, מה, אני צריך את זה שעל כל הלכה שאני קובע הביאו לי חיזוקים? אני יודע את זה. אני צריך מישהו שיקשה עליי, כמו שעשה ריש לקיש, על כל הלכה שפסקתי הביא לי 24 קושיות, לא הפסיק להקשות עליי. ואז ככה התחדדה ההלכה. למעשה, רבי יוחנן, בן נפחא וריש לקיש העלו במדרגה את שיטת הלימוד, שבעצם הופכת להיות שיטת הלימוד המיוחדת שעד היום לומדים אותה בישיבות, ולמעשה שיטת לימוד מה שנקרא בזוגות חברותה להקשות, ולמעשה מחדדים את ההלכה שהיום בעצם הגיעו למסקנה שהיא שיטת הלימוד אולי הכי הכי טובה, ובסופו של דבר מביאה, אתם יודעים, במזרח היום גם כן הולכים ולומדים תלמוד, גמרא, אם זה ביפן או בקוריאה או בזה, יש מקומות אפילו שזה חובת לימוד בגלל העניין הזה. זהו, אנחנו נסתפק בדברים האלה כאן. אתם יודעים, חשבתי לרדת למטה לראות, אתם יודעים, כל הקירות האלה של הארנה בעצם היו מקושטים בצבעים יפים עם פרסקאות, כן? שקישטו בצורה צבעונית, שרדו פה ושם כמה תמונות שמי שהולך מסתובב כאן במרחב הזה יכול לראות עצים, אתם עדיין רואים את הקטע הירוק, אולי את הגזעים שלהם, אבל כל זה לא שרד. זה, כן. רציתי להוסיף לקבוצה שאנחנו היינו, עליתי פעם מדריך שלך, עם התלמידים שלי פה חפרנו בדיוק, חשפנו פה את האמפיתיאטרון בשנות ה-80. זהו, אנחנו עכשיו כרגע נעשה דרכנו לגן הלאומי. בנסיעה? לא, אנחנו הולכים ברגל, יורדים עכשיו בטיילת לגן הלאומי. שאלה? כן, בבקשה. הביזנטים המשיכו עם הגלדיאטורים? לא, תקופה הביזנטית לגמרי לא, זה נפסק כבר, אפילו עוד לפני התקופה הביזנטית זה יצא, כשכבר היו יותר נוצרים, אז זה כבר פחות היה בשימוש. מה, ממי קיבלתי את זה? מקורות? מה? אוקיי. מחברת המים. אוקיי. שאמרת על האבן הזאת, זה הרחוב. זה הרחוב, כן. שהוקע כאן, הרוח הזה. כן. הוא הפך למרטיר, לקדוש. מי? אותו אחד ש... לא, הוא שומרוני בכלל, לא. הוא שומרוני. סילבנוס הוא שומרוני. אז למה מזכירים אותו? להגיד שניצחנו את השומרונים? לא. א', את העבודה הוא עשה. הוא היה בעצם חבר במועצה של העיר. הוא היה אולי אחד הבכירים. הוא בעצם היה ממונה. אבל הוא שומרוני והעיר הייתה... ביזנטי, אבל בנו עוד לפני בעצם, שהשומרונים, כן. שומרונים, זה
היוונית. כמעט כל הכתובות בבית שאן, למרות שאנחנו עמוק בתוך הרומית ואחרי זה הביזנטית שאנחנו מצפים לקרוא בלטינית, הכתובות ביוונית, אתם יודעים, הרומאים סגדו לתרבות היוונית וכל הכתובות עדיין מופיעים ביוונית. וממתי זה מתואר? תחילת המאה השישית, 530. יש לקיש קשור לפה? מה? ויש לקיש קשור לפה? כן, כן, בוודאי, הסברנו. עכשיו, אתה לא שמעת, אתה לא מקובע. לא, אבל לא הבנתי. מה? רש לקיש, אמרנו, רש לקיש למעשה היה גלדיאטור. אז אם הוא היה גלדיאטור, סביר להניח שחלק מהקרבות שהוא התנהג, כן, כי זה המקום הכי קרוב אולי שיש לנו, כן, לטבריה, שזה המרכז, או ציפורי. הירדן, הסיפורים הירדן גם, אבל כאילו, אני מניח, יכול להיות שהוא גם הלך לקיסריה לאמפיתיאטרון, אבל יותר סביר שבמרחב הזה זה בעצם הצפוני, האמפיתיאטרון היחיד. באיזה שנים הוא היה רש לקיש? רש לקיש, כן, בין 300 ל-400 יחד עם זה, אוקיי? אפילו טיפה לפני 300. הוא בן זוגו של רבי יוחנן, שרבי יוחנן בעצם מעביר את הסנהדרין מציפורי לטבריה, אוקיי? בתקופתו של איזה. אז אנחנו מדברים על תחילת תקופת התלמוד. כאשר תקופת המשנה מסתיימת בציפורי, תחילת המאה השלישית, אוקיי? רבי יהודה הנשיא, ורבי יוחנן בעצם מעביר את הזה לעיר יותר גדולה, כן? בעצם הסנהדרין עוברת מיישוב ליישוב, כאשר היא מתחילה באושה, כאילו, אני מדבר על החלק ש... בצפון, כאילו מיבני עוברת לאושה, שזה ממש יישוב קטן, ואז לשפרעם, שזה קצת יישוב יותר גדול, לאט לאט זה מתפתח. מה? זה חוזר עוד פעם לאושה. כן, אבל המעבר הזה, ואז משפרעם ל... אנחנו יורדים בתיילת. משפרעם לבית שערים, ובית שערים לציפורי, ומציפורי לטבריה. אוקיי, ובטבריה נחתמת... נחתם התלמוד הדגם של העיר בית שאן, אתם רואים, אנחנו רואים פה את החומות מסביב, החומות מהתקופה הביזנטית, כאשר בית שאן, ההיסטוריה שלה מתחילה עוד מהתקופה החלקוליטית שאנחנו רואים את התל מולנו, ולכל התקופות בית שאן הייתה מיושבת, תקופה חלקולית, תקופת הברונזה, הכנענית, כן, אחרי זה תקופה ישראלית וכך הלאה בהמשך. בית שאן למעשה הייתה עד התל, הייתה רק על התל עצמו, כאשר בתקופה היוונית, היוונים רוצים להרחיב, אבל אז הם מרחיבים, התקופה ההלניסטית, הם מרחיבים את בית שאן לתל אצטבא, שהוא מעבר לנחל חרוד בצד השני, שזה התל הזה כאן, אתם רואים איפה שבעצם עוברת החומה. יש שם... מה? ששם יש את השומרוני. כן, יש שם את הבית כנסת, אומרים שומרוני, אני לא בטוח, אבל אוקיי, יש מחלוקת סביב העניין הזה, ויש שם מנזרים בתקופה היותר מאוחרת. למקים אותם, פה היינו מקודם? כן, עכשיו אנחנו, תכף אני אסביר על ה... זה אמפיתיאטרון. זה אמפיתיאטרון, בדיוק, זה אמפיתיאטרון. כאשר, אתם יודעים, בית שאן, בשיא גדולתה, מגיעה בתקופה הרומית ואחרי זה הביזנטית עם היקף אוכלוסייה של 40 אולי 50 אלף תושבים, שזה משהו בעצם סדרי גודל של הזמנים מהם, זה משהו ענק, אולי היה יישוב השני בגודלו בארץ ישראל אחרי אולי קיסריה, ויכול להיות שגם הוא היה שווה בגודל לקיסריה. כאשר היום בית שאן לא מצליחה לגרד 20 אלף תושבים. אתה אומר לעצמך, איך כזה פער
בין ה בין הזמנים האלה. כן, לא על המספר הקודם אמרנו לפחות 40 אלף תושבים, אולי יותר, אולי 50, ואני לא מדבר על הסביבה שהייתה עוד יותר, כאילו בפריפריה יכול להיות שהיו תושבים נוספים שהם מתגלים לנו, אבל כאן בתוך החומות 40 אלף תושבים, שזה 1,500 דונם, שזה משהו ענק. אתם יודעים, מדברים על זה שרומא באותם הזמנים הייתה 600, אולי 800 אלף תושבים, ובית שאן בסדרי גודל של אז, זה משהו ענק. אתה שואל את עצמך, למה הרומאים מחליטים לבחור במקום הזה כעיר בעצם מיוחדת, גדולה, בעצם מפוארת? תכף אנחנו ניכנס ואז נראה את זה. אז קודם כל, הרומאים שבאים מאירופה, אתם יודעים, בכל עיר גדולה חשובה באירופה עובר בתוכה נחל. בית שאן זה המקום היחיד בארץ ישראל שזרמו פה שלושה נחלים. שלושה נחלים בתוך העיר. נחל חרוד זורם כאן, נחל עמל קדום זרם כאן, ונחל הקיבוצים התחבר אליו כאן. כל אלה עם שפע מים אדיר, שבסופו של דבר אחרי זה הרומאים מרסנים אותם לתוך אמות מים. ובונים פה בתי מרחץ, ובונים כל מיני אלמנטים של מים, כמו מזרקות, נימפאונים, בריכות השתקפות, משהו בסדרי גודל שרק פה יכלו לעשות את זה. וזה בעצם הסיבה שהם מתלהבים מהמקום הזה. בסופו של דבר, אחרי התקופה, בעצם בתוך התקופה הביזנטית, היא נכבשת על ידי המוסלמים, ואז בתוך התקופה המוסלמית בעצם קורית רעידת אדמה ב-749 לספירה, ב-18 לינואר, רעידת אדמה אימתנית. בואו נגיד, מדברים על זה שזה לפחות 8 בסולם ריכטר, שבעצם מחריבה את העיר ו הורס אותה לגמרי, ואז העיר יורדת מגדולתה. ולמעשה בגלל העניין הזה שבעצם זרמו פה מים בתוך העיר, הנחלים האלה, בעצם עמות המים נהרסו, העיר יחסית מהר מאוד מתכסה עם השפכים, ולמעשה היא שורדת למטה, כאשר חלקים שהיו בעצם למעלה נשדדו, כמו במקומות אחרים. קיסריה אולי הייתה בפאר שלה יותר מאשר בית שאן, אבל בקיסריה הרבה מהאלמנטים שם, מהחומרים שירכיבו את העיר, נשדדו. אתם הולכים לאקו, אתם רואים, מה? או ליפו, כן, אתם רואים חלקים של קיסריה, חן עומדן באקו, זה בעצם כל העמודים שנלקחו מקיסריה. אבל בית שאן יחסית שרדו, שרדה יפה. אני אסתפק בזה, אנחנו ניכנס עכשיו לסיור בתוך העיר ונתרשם מהממצאים. עדיין לא מגיעים ל-20,000. כן, זה היה אישור מיוחד. שאלו אותי לגבי בית שאן, עיר, איך זה שלמעשה היא מקבלת מעמד של עיר, אז זה באמת חריג שהיא קיבלה מעמד של עיר כשהייתה 16-17 אלף תושבים. אבל צריך לדעת שבעבר בית שאן הייתה במעמד עיר מ-52 עד 55, למרות שאפילו לא הייתה קרובה. דיברו על אוכלוסייה של 3,000-4,000 תושבים, היא קיבלה מעמד של עיר בגלל החשיבות של האזורית. ולמעשה בסופו של דבר המעמד הזה של עיר נלקח כאשר ראש העיר שכיהן אז ויתר על המעמד שלו בגלל איזושהי בעיה משפטית, שראש מועצה, ראש עיר לא יכול להוציא צו סגירה למכולת שמקימים בבית, וראש מועצה כן יכול להוציא צו כזה, ובסופו של דבר העניין הזה מנצח והוא מוותר על המעמד של עיר וחוזר להיות מועצה. אני מתחיל להגיד, אני מעמד.
כן, בגלל מקולת, כן, כן. עוד פעם? כן, נכון, כן, באנו להנה לראות את הדברים המיוחדים, אבל בואו שכולם יתקרבו. אני יכול לחסות אותך במטריה. אוי, מעולה. הרגשתי שכבר זה היה לי קודם, נהדר. אבל תכף, אני מסתכל על השמיים, זה די דליל, העננים דלילים מאוד, וזה בטח אוטוטו לקראת שתיים. יפסק, כן? לקראת שתיים? אולי עוד קודם. בטח יהיו הפוגות כאלה, זה יהיה קצת פה ושם טפטופים. זה זאוס, לא? לא, כמעט לא זאוס. טוב, עד שכולם מגיעים, אתם יודעים, בית שאן מוזכרת במשנה, בתלמוד, בעניינים שנוגעים לענייני עבודה זרה, נוגעים לעניין של מסחר עם גויים, עם עניינים שנוגעים בעצם להתנהלות מול נוכרים בחיי היום יום. ולמעשה רוב ההלכות נוגעות לעניין הזה. ובעיר הזו, אתם יודעים, אנחנו נסתובב בה, אנחנו נראה כמה היא הייתה אלילית. עכשיו, אני הבאתי אתכם פה לשורה של אפריזים שלמעשה במקור הם האפריזים האלה היו האפריזים שישבו בסקן הפרונט בתוך התיאטרון שאנחנו נציץ תכף בזה נציץ ונראה את התיאטרון הכמות הזו של של האפריזים בסך 60 פריטים היא מקום מספר אחד בעולם כן של תיאטרון מתיאטרון רומי, מתוך 2500 שהרומאים בנו. אתם רואים כאן מפוזרים 60 כאלה, יחד עם מה שכבר יש, שיחזרו אותם למעלה, יחזירו אותם למעלה. כאשר מקום שני עם כמות כזו של אפריזים נמצא ביוון באיזשהו תיאטרון, או בטורקיה, אני לא בטוח, עם איזה 24-25 אפריזים. כאשר תסתכלו על האפריזים, אתם תראו סיפורים מהמיתולוגיה היוונית, כאשר דמויות מהמיתולוגיה היוונית, אנחנו עומדים עכשיו כעת מול דמות, מישהו יש לו זה, מחשבה, מה הדמות פה? מזהים? כאן, תסתכלו פה בזה, בדמות הזו. אתה רוצה שמזהה את השם של האל, הזוס, אני לא יודע. לא, אז מנור אמר, יפה, מי זה? אל הים? פוסידון. פוסידון, נכון, פוסידון אל הים, תראו את העיניים המיוחדות שלו, השפה. זה פוסידון. עכשיו, שילבו פה בתוך העבודות האלה בעצם אלים וכל מיני סיפורים מהמיתולוגיה. והנה, בואו נראה סיפור נוסף מתוך המיתולוגיה. כאן אנחנו רואים את דיוניסוס בכמה מקומות, אבל למשל, בדיוק, את הדבר הזה, כאשר הסיפור הזה מוכר, יש כאלה יגידו שבעצם זה זאוס, נלחם במפלצת ההידרה בעזרת מגן המדוזה. תראו כאן, אבל יש כאלה שזה קופידון, כן? זה מופיע בכמה גרסאות. אבל אתם רואים, ממש סיפור מיתולוגי בתוך אפריז, כן? שמספר את כל הסיפור. אתם רואים כל מיני דמויות, חלקם שברו אותם. יכול להיות שזה גם קרה יותר מאוחר, אבל חלקם נשארו שלמים. ככה אנחנו רואים כמה בית שאן בתקופה הזו הרומית הייתה אלילית. ואנחנו נדבר על העניין הזה בהמשך מבחינת מקורות חז"ל. האם היהודים נהגו לשחוק את הדמויות? האם זה מקור מתח בין היהודים לפגאנים?
תראה, א', בזמנים ההם אני לא מאמין שבעצם היהודים העיזו לפגוע בזה, אבל תקופות יותר מאוחרות במעשה שהפגניות, הנוצרות בעצם ניצחה את הפגניות, אז אנחנו רואים קטעים של איקונוקלאז, כן, בדיוק, שהורסים את הדמויות האלה, ואנחנו רואים גם שלמשל חלק מהפסלים שהוצבו במקומות מסוימים, נזרקו לתוך מקום מרתף, או מצאו חלק מהפסלים בחפירות, למשל, שכנראה ישבו במקומות אחרים, בתוך מרתף של הקאוס, כן? של הבתי מרחץ. אז כן, אבל זה מעניין, אבל אני מניח שחלק מהדברים עוד המשיכו להיות ככה חשופים גם עמוק לתוך התקופה הנוצרית. מה זה שימש כותרות של משהו? הפריז, הנה, בואו עכשיו נציץ לתוך התיאטרון ואני אראה איפה זה ישב. בואו ניכנס פה, נעשה איזשהו... היינו בטבריה, היום האחרון של שביל הסנהדרין, חשפו שם וגמרו עכשיו, ממש אתה יכול לבקר שם תיאטרון, הוא כזה, תסתכל. כן, יפה. חשפו אותו, אפשר לבקר שם. אופה, זהירות. טוב, אז זה התיאטרון של בית שאן, אתם רואים? תיאטרון, כאשר אנחנו רואים את גוש המושבים התחתון למטה, הגוש התחתון למטה, וכאשר מעלינו אתם רואים גוש מושבים, שהמושבים נלקחו ממנו את ליבת הבזלת שעליה ישבו המושבים, כאשר לתיאטרון הזה הייתה קומה נוספת ששרד ממנה רק בעצם גרם המדרגות שעלה למעלה. אז היו פה שלוש קומות, ולמעשה יש מחלוקות כמה זה יכל להכיל, אבל יכלו להיכנס להנה בין 6,000 ל-8,000 אנשים שיכלו לצפות פה בהצגות. אתם יודעים, פה אז היינו באמפיתיאטרון, אז כרגע אנחנו בתיאטרון. בתיאטרון מה, איזה סוגי הצגות שיחקו פה? מישהו... איך? קומדיות. כן, כן, זה הופעה, לא, אני מדבר על התקופה הקדומה, התקופה הרומית. קומדיות, טרגדיות. כן, אוקיי. מה אתם אומרים? מה, יותר קומדיות, יותר טרגדיות? מה... טרגדיות, שהורגים. איך? טרגדיות, שהורגים. אוקיי. לא, הורגים זה היה באמפיתיאטרון, הטרגדיות מבחינת הצגה. אז איך? טרגדיות. אוקיי, אז בואו נעשה איזשהו סדר בעניין. יש צדק בשני הדברים, כאשר כנראה בתקופה הקדומה יותר, היוונית, טרגדיות היו הדבר היותר אהוב ושיחקו אותו, ואנחנו יודעים עד היום, אנחנו רואים אצל היוונים את הדבר הזה, אבל בתקופה הרומית, למעשה הדבר שהיה יותר, זה היה בעצם קומדיות, אבל אפילו יותר מזה, הסטנדאפ, שהמושלים, הקיסרים אפילו אהבו, כמו שהיום יש את זה בארץ נהדרת, או ניקוי ראש, או מה שלא יהיה, שצוחקים על המושל. אז גם אז זה היה, ולמעשה מושל שבעצם שיחקו אותו, חיכו אותו, למעשה נחשב. ואתם יודעים מה, עוד יותר מזה, למעשה פנטומימה הייתה למעשה אחד מהדברים ששיחקו פה, ופנטומימאי מוכר, הוא נחשב במאה השלישית, אחד המוכרים בכל רחבי האימפריה, היה מבית שאן, קוראים לו מרקוס אורליוס פילדס, הוא נולד בבית שאן והוא מזכיר את כל הזמן גם על הסרקופג, שהוא בעצם נקפר, אחרי זה מוזכר שהוא מסקיטופוליס, אז כאן הוא שיחק והוא המשיך לשחק בתיאטראות נוספים. מעניין, איך? הפריזים. הפריזים, אנחנו רואים את הפינה, אתם רואים בפינה שם את האפריזים, זה שחזור, במקור כל זה היה נפול, אתם רואים את העמודים המיוחדים האלה, הוורודים, שהם באמת נדירים, הם הגיעו מאסואן, יש לנו פה מגוון של עמודים, צבעים מכל מיני סוגים, אפורים, האדומים הם מאסואן, האפורים מטורקיה, יש לנו את הקררה מאיטליה, הרכב באמת זה, אתם רואים שרידים של הקררה למטה,
איך? כן, כל הסקנה, בעצם כל העמודים, העמודים האלה עמדו, בעצם קומה נוספת, כמו שהקומה הזו ששחזרו אותה בפינה, הייתה קומה נוספת על זה מול גוש המושבים, בעצם הקומה הראשונה הייתה מול גוש המושבים הראשון, והקומה השנייה מול גוש המושבים השני, ויכול להיות שהיה גם קומה נוספת מול הזה, אבל יש כאלה טוענים שלקומה השלישית לא היה. הופעה למטה רק. הופעה למטה, כן. כן, על הבמה הזו ששחזירו אותה היא עשויה מעט. ויש מקומות למכובדים וכאלה? כן, אז אנחנו רואים את השורה הראשונה, אתם רואים, שאלו על מקומות למכובדים, אז השורה הראשונה, בחלקה אנחנו רואים שאפילו עם משענות גב. אם אתם מסתכלים, תסתכלו זה, אז השורה הראשונה כנראה הייתה לאחמים, אולי למושלים, לקיסר או מי שזה. עכשיו... היו גם מופעי מים? כן, מדברים על זה שבעצם באיזשהו שלב התיאטרון הזה עבר איזושהי הסבה וסגרו את זה והיו פה מופעי מים, אבל זה לא לגמרי סגור וברור. אני רוצה עוד ככה מילה אחת להתעסק עם העניין הזה של סוגי ההצגות. מה? לא, אבל יש כאלה אומרים, כי יש פה איזשהם חורים לעמודים שיכול להיות שיש שם הצללות, לא, גג לא, בטוח שלא, אבל היו הצללות, לא יודע באיזה סוג... גם לא באזור, כאילו, אנחנו קוראים לזה הבימה... לא, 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 לא היה מקורה. לא, זה לא היה מקורה. לא, לא, עד כמה שהממצאים, זה לא היה מקורה. ההופעות היו פה בעצם ביום. גג, כאילו, גם לבמה זה בעצם היה חוסם בעצם, זה היה כמעט בלתי אפשרי. כן, זה לא היה מתאים. מה, בעצם דיברנו על זה שלמעשה הייתה בתקופה היוונית שיחקו יותר טרגדיות ואחרי זה בתקופה הרומית יותר קומדיות. מה, יש לכם איזושהי מחשבה למה טרגדיות בתקופה היוונית? מה בעצם זה עושה? זה קשור לדת, זה קשור למיתולוגיה. אוקיי. זה היה חוויה דתית, אחרי זה היה יותר חוויה. קשור בזיכוך הנפש שאני יודע. יפה, אז הנה חברים... קתרזיס. קתרזיס. בעצם, אתה אומר לעצמך, למה להיכנס למקום שמתארים כאלה טרגדיות, בעצם אתה נכנס לאיזשהו סבל של מישהו. אז מסבירים את זה בפילוסופיה, למעשה סוג של קתרזיס, שבעצם זיכוך הנפש, אתם יודעים, אני אולי עושה השוואה לא מדויקת, אבל אתם יודעים, בן אדם שנמצא באיזשהו מועקה, בלחץ וזה, כאשר בעצם, כשהוא בוכה, בעצם הוא משתחרר. זה בדיוק באותו סגנון, ככה גם אריסטו מתאר את העניין הזה של... אדיפוס. כן, בדיוק, אז הנה, הזכירו פה את העניין הזה של... אתם יודעים, היו פה הצגות, טרגדיות, אתם מכירים בטח את ה... את המחזאים הגדולים, סופוקלס, אומרוס, עם אדיפוס הגדול. אדיפוס הגדול בעצם סיפור, אני לא אספר אותו כי אנחנו קצרים בזה, אבל... הוא לא יהודי. מה? והוא לא יהודי. והוא לא, כן, כל הזה, בדיוק. ובסופו של דבר, פרויד שלנו בעצם לוקח את התסביך אדיפוס מהסיפור הזה, כי הוא קושר את העניין הזה של בעצם... באיזושהי תקופה בילדות, בעצם הבן רוצה להרוג את האבא ולזכות באמא. אני רוצה להראות לכם בכל זאת משהו מיוחד בתיאטרון של בית שאן. בואו נתקדם, לא כולם יוכלו להיכנס, רק נציץ ואז נחזור לבית מרחק. תראו את התאים האלה, אנחנו נציץ
אז תראו, אנחנו, שאתם נכנסים ואתם יכולים גם לדבר בפנים ואז תשמעו את ההד המיוחד. מה זה פה? הנה, תכף אני מסביר את זה. רק להציץ, אתם יכולים להשמיע איזה קול ואז תשמעו את ההד. עכשיו, התיאטרון הזה של בית שאן, אמרנו, הוא מיוחד גם עם האפריזים, אבל גם עם התאים המיוחדים האלה, כאשר ויטריביוס, אתם רואים, זה הספר, הוא האדריכל הראשון, למעשה הוא מתאר איך בונים עיר רומית, מה היו ההרכבים שלה, בין היתר הוא מתאר לפרטים איך בונים תיאטרון, מה יהיה ההרכב של אופן הבנייה שלו. ובין היתר הוא מתאר את העניין הזה של המקום הזה שנכנסתם אליו, וכך בהתאם לעיקרון סידור זה, הכל הבוקע מן הסקנה יעלה כמתוך מרכז והתפשט באופן מעגלי, ובהתפשטותו יפגע בכערוריותיהם של הכלים השונים, ממגע זה תגבר עוצמת הכל וזה יעורר כל שיהיה בהרמוניה עם עצמו. אז ויטריביוס מתאר את הקטע הזה של הגברת הכל, ויש לנו את זה פה בבית שאן, וזה המקום היחיד למעשה ששרת מבנה כזה. אתם יודעים, מול, כשאנחנו נצא חזרה, אתם תראו את זה מול כל גרם מדרגות, למעשה היה תא כזה, למעשה שהיו בו קערות נחושת גדולות, וכאשר הכל עלה מהבמה למעלה, דרך למעשה הגרם מדרגות הזה, הוא הגיע לקערות האלה, ואז הוא העת חזר והגביר את הכל. זה המשמעות. לאנשים שיושבים... זה בכלל, זה להגביר את הכל בתיאטרון עצמו. אתם יודעים, לא היו אמצעי הגברה, וזה היה אמצעי... מה? רק שהיה הפסקת חשמל. בדיוק, כשהיה נגמר להם הדלק, לא היה זה, אז רק אז... לקחו את הדוגמה של הפרקסת. מבחינת המבנה? יכול להיות, כן. כמה היו? מול כל... אנחנו שניצא, אתם תציצו. פה יחסית זה שלם, אבל האחרים בעצם לא שרדו. במקומות אחרים, בכלל תיאטרות אחרים, אין דבר כזה. זה אין כמערכת הגברה פה? כן. לא, זה הגברה מבפנים לכאן או מכאן? לא, מכאן לבמה חזרה. לא, לא מפה, מתוך זה, זה היה כנראה סגור פה מאחורה. כן, לא נכנסו. לא, לא, יש כל מיני מחשבות מה, אבל בעצם בסופו של דבר המחשבה העיקרית היא שזה שימש לדבר הזה, כי זה גם מתואר אצל ויטריביוס, כן? בית שאן יחסית כנראה התיאטרון שרד לגובה רב, ואז אנחנו רואים שריד כזה של ה... אבל אז למה היה צריך לעשות פה מעבר, אם כך? זה לא ברור, כן, בגלל הדבר הזה, אז יש כאלה טוענים שזה משהו אחר, אולי, אם כי זה גם לא כל כך מסתדר. לא כל כך מסתדר. זה נראה לי יותר כדי שמהבמה ישמעו את מה שיש. למה נוסעים פה הופעות מופיסריה? יש פה לא הרבה, מעט מאוד, אבל... בוא, אנחנו... מעבר שהקיא את הבאי התיאטרון.
בית המרחץ, אחד מבתי המרחץ, היו פה בבית שאן כמה בתי מרחץ, זה המערבי, כאשר המזרחי אפילו יותר גדול מה... הבית מרחץ הזה על 8 דונם, ואנחנו נמצאים בפלסטרה, למעשה שכאן באזורים האלה, למעשה עברו, עשו בעצם איזשהו כושר גופני, ההפקויות, אתלטיקה קלה כאן במרחבים האלה. כאשר אתם יושבים כאן במושבים, אתם יודעים, למעשה מי שהגיע להנה לבית המרחץ בעצם נכנס לאיזשהו קאנטרי קלאב, איזה מועדון שיכול להיות שעבר פה במשך חצי יום, הוא עבר איזה מסלול של כמה וכמה דברים, כולל רחצה בסוף, אולי מסאז', אבל בין היתר בתיאורים ומה שאנחנו רואים פה, היו עוד עניינים. אז אתם יושבים פה על איזשהם מושבים, אני רוצה לקרוא לכם מתוך ויטריליוס, ותראו כמה בעצם אנחנו רואים את זה בעיניים, את מה שויטריליוס מתאר מבחינת הזה. בשלושת הסתבים יש להתקין אכסדראות מרווחות ובהן מושבים, מקום בו יוכלו הפילוסופים הנועמים ויתר צמאי דעת לשבת ולשוחח. בסתף הכפול יש להתקין את החדרים באופן הבא, את חדר הצעירים במרכז, זוהי אכסדרה רחבה שאורכה גדול בשליש מרובה ובתוכה מושבים. מימין לו חדר שק האגרוף וסמוך חדר האיבוק. מעבר לחדר האיבוק, פינת הסתיו, מצוי חדר רחצה, צונן נקרא בפי היוונים בשם לטרון. אז אתם רואים, המושבים האלה למעשה בהם ישבו פילוסופים ולמדו, אז זה גם מזכיר לנו, אנחנו נכנסים לבית מרחץ, אחד המקורות שאולי הוא לא נוגע לבית שאן, אבל הוא קשור לבית שאן, כאשר רבן שמעון מגמליאל, איך? בדיוק, הוא בעצם דובר על בית מרחץ באקו, אבל זה אותו דבר, הוא בעצם בבית מרחץ בא אליו אחד הנוכרים פילוסופוס או משהו כזה, אני לא זוכר את השם, ואומר לו, איך אתה בעצם יושב בבית מרחץ? כי למעשה יש איסור חמור, יש פה את אפרודיטה, כן? זה בעצם בית מרחץ של אפרודיטי. כאשר אנחנו יודעים, בכל הבתי מרחץ האלה היו פסלים במזרקות עם פסלים. ומשיב לו רבן גמליאל, שלמעשה היא באה בגבולי, לא אני באה בגבולה. עוד לפני בעצם הוא משיב לו, לא משיבים בבית המרחץ, כי בעצם כן, לא לומדים תורה במקום כזה תמה. ואז כשהוא יוצא הוא משיב לו, היא באה בגבולי, לא באתי בגבולה. אבל יותר מזה, למעשה בסופו של דבר הוא אומר לו, בעצם האפרודיטי היא בעצם משמשת כנוי לבית המרחץ, ולא הפוך, לא בית המרחץ משמש נוי לאפרודיטי. ועוד יותר, למעשה הוא בעצם מנמק את זה בעוד עניין ש... איך? בדיוק, כולם מסתובבים שם בעירום ומשתינים ועושים את כל הצרכים, זה בעצם לא מקום יעל בעצם לאל, כאילו אין בזה היגיון, וזה למעשה משכנע את הנוכרי הזה. אז אנחנו נמצאים בבית מרחץ, ואתם יודעים, יש לנו פה, בואו נציץ את מה שתיארתי. אתם רואים, החדרים האלה, תציצו בחדר הזה כאן, הצצה, ותראו, תראו את העניין המיוחד בעצם בתיאור, אנחנו רואים טרקליניום, אוקיי? אתם יודעים, טרקלין בא מהמילה היוונית, טרי, קלינה, אוקיי? 3 מיטות. אוקיי, אז עכשיו
בציפורי אתם יכולים לראות את זה אפילו על פסיפס, כאשר נכון. השאירו מקום לשלוש ספות, ועל פה אנחנו גם רואים את המבנה הזה של טרקלין, טרקלין, טרקליניום, אוקיי? זה המבנה, ובואו, במבנה של המקום הזה, למה זה שימש, אתם רואים, יכול להיות שאיזשהם טיפולים פסיכולוגיים, אתם רואים את הקריות בעצם שאולי הניחו את הראש ועברו זה, אבל גם במרחבים האלה, כנראה היו גם כאלה, מטפלים כאלה, אבל היו גם מגידי עתידות, היו כל מיני ליצנים שהסתובבו פה במרחבים האלה, ולמעשה הנעימו לעוברים ושבים לבאי בית המרחץ. בואו אנחנו ניכנס עכשיו למרכז של בית המרחץ. כאשר אתם יכולים גם להתרשם הכתובות, יש פה המון כתובות, בין היתר הכתובת המיוחדת הזו מספרת על זה שבנה את המקום הזה, לא זכו לשמוע, אבל מה שחשוב זה שבעצם הוא בונה את זה, ובסופו של דבר מה שמסכם את הכתובת זה כל אלה שיעברו דרכך יהללו אותך. כן, הוא בעצם עושה את זה לצורך הקדשה של לטובת הילול שמו. גם כתובת כאן, אתם רואים פה אופנות שונות שעברו על המקום, כאשר זמן מאוחר יותר יש לנו פה פסיפס פחות איכותי, אתם רואים פסיפס קדום יותר, כאשר האופנה חולפת אז בונים, אתם רואים, החופרים החליטו להשאיר לנו קטעים מקטעים שונים. כאשר הגיעה האופנה של ריצוף שיש, אז ריצפו את הכל על הפסיפס. כן, הפסיפס אולי קצת נפגע, אבל יותר אהבו שיש, אז השתמשו בשיש. אנחנו עוברים, אתם יכולים בצדדים לראות את הבריכות השונות. בואו נציץ גם, אמנם שירותים פחות... לטרינה. כן, לטרינה, בדיוק. אז הנה אנחנו רואים פה שירותים שפחות שרדו, אז זה השירותים של בית המרחץ במזרחי. אתם רואים את העמודים הקרשים האלה, בעצם הם מדמים בעצם את האסלות שהיו פה, כן? אבל אנחנו יכולים להתרשם מהרצפת רצפת שיש הזו, שעשויה במבנה של אופוס סליקטה, סקטילה. כאשר אתם רואים פה את ה... את הבידה שהוא קרוב יותר אלינו ולמטה לשפחים. אם נספיק להיכנס לבית שימוש שם, אז נתרשם יותר. אז הנה, מקור 11, אתם רואים כמה העניין של השירותים הוא חשוב. תנו רבנן, איזה עשיר, כל שיש לו נחת רוח בעושרו. דברי רבי מאיר. רבי טרפון אומר, כל שיש לו 100 כרמים ו100 שדות ו100 עבדים שעובדים בהם. רבי עקיבא אומר, כל שיש לו אישה נאה במעשים. רבי יוסי אומר, כל שיש לו בית הכיסא סמוך לשולחנו. אז אתם רואים חשיבות של שיש כאלה שרואים בשירותים שקרובים. להלכה נפסק שהכל צריך. את הכל, כן, בדיוק. אבל כנראה השירותים הם עניין חשוב. בואו נתקדם לתוך המרכז. אני לא הבנתי. אז תחליפו בתמונה. כן. תראו את הבריכות גם מסביב. כן. אתם יודעים, היו פה בריכות עם מים ברמות חום שונות, מים פושרים, קרים, אבל לתוך החמים, תכף אנחנו ניכנס. אנחנו נמצא בקטע שאני אעשה אותו מהיר.
החלק הזה, למעשה, איפה שאנחנו כרגע נמצאים, הוא היה קטע שהיה מיועד לאחמים, לאנשים החשובים. כאשר אתם יכולים לראות פה איזשהו ג'קוזי כאן בצד, ואתם רואים איזשהו מקום שיכול להיות ששימש פה כטוש, או משהו, אולי בתקופה הביזנטית כבר שימש לטבילה, כאשר אתם יכולים לראות, יש כאלה טוענים שזה למעשה לא צלב נוצרי, אבל זה די קרוב, והיו פה צלבים, אז יכול להיות שהמבנים השתנו במשך הזמן, אבל אתם רואים, הצלב או הציורים האלה הם בעצם פרסקאות, כן? מה זה פרסקאות? זה למעשה ציור על טיח רטוב. וזה בא מהמילה פרש, כן? כאשר הטיח הוא טרי, מציירים, צובעים עם צבעים, ואז בגלל שהוא עדיין טרי, בעצם הצבע חודר ומשתמר הרבה יותר טוב, בשונה מהסטוקו. הסטוקו למעשה גם סוג של ציור, אבל אז זה מצויר על טיח יבש, או בכלל מבנה יבש, ואז ההשתמרות שלו היא פחות טובה. בואו, אנחנו ניכנס. רגע, מה? זה היה גם בריחה? כן, אבל יכול להיות שזה גם שימש לטבילה או זה, אבל בוודאות פה יש לנו ג'קוזי שלגמרי ברור, אתם רואים את המערכות חימום מסביב. שעות נפרדות, גברים, נשים, איך הם עשו את זה? אוקיי, אז תכף. טוב, אנחנו נכנסנו כרגע, עד שכולם יגיעו, אני אתחיל, אנחנו נכנסנו בעצם ללב ליבו של הבית מרחץ, שהוא הסאונה, מערכת חדרים חמים, כאשר פה בבית שאן היו פה 8 חדרים כאלה, כמו החדר הזה שנכנסנו אליו, שזה באמת סדרי גודל גדולים, אתה הולך למקומות אחרים, אתה רואה חדר אחד בקושי, כאשר החדרים בעצם היו עם רמות חום שונות. אני אתאר ככה בקצרה מה אנחנו רואים פה למטה. אז אנחנו רואים את הקאוס, למעשה איזה עמודונים שעשויים מאיזה חומר חרסי מיוחד, שבעצם שהוא מתחמם אז הוא שומר על החום שלו, ועל העמודונים האלה והאומנות האלה כאן ישבה רצפת שיש שהיא כיסתה את זה. כאשר המבנה למעלה, אתם רואים, הוא אחרי הרס, כן? הוא היה סגור, הוא היה מקורה בתקרה כמורה, כן? למה? אתם יודעים, פה בעצם החדרים האלה היו חמים, כאשר בעצם הרצפה התחממה, הרצפת שיש, וגם הקירות, בעצם הקירות גם היו צינורות טובולי, שבעצם חיממו בעצם את כל המרחב הזה. וכאשר שפכו מים, אז בעצם הם התעדו, ובעצם זה הפך להיות מין סאונה כזו רטובה, כמו שאנחנו מכירים היום מהבתי מלון. כאן, בתוך המרחב הזה, למעשה, היו מיטות, כמו שאנחנו רואים פה בתיאור של הזה. אנשים פה קיבלו איזשהו טיפול, אם זה מסאז', רחצה, חמם, אתם יודעים, מין רחצה כזו מיוחדת. בתיאורים גם מופיע, למעשה, מין מכשיר כזה, טריגליסיס קוראים לו, זו מין מגרדת כזה, אחרי שהבן אדם... כן, אוקיי, יש שם בזה. אחרי שהבן אדם שכף פה איזשהו זמן, הגוף התחמם, אני אומר, אולי הפך לאדום ככה, זה. באו עם המכשיר הזה וגירדו לו, עשו לו סוג כזה של פילינג, גירדו לו את כל התינופת, יכול להיות שגם חלק מהאור המת, והוא יצא נקי ומבריק. איך קראו לחדר אחר? קלדריום. קלדריום, כן. טיפידריום, מה? נשים לא באו. עכשיו שואלים פה על נשים, אז קודם כל גם ביטריביוס מתאר את העניין הזה, ואז אנחנו מזה לומדים שכן
בבתי מרחץ היה מקום לנשים. אז יש כאלה מדברים על זה שבעצם זה היה בשעות שונות. לפי התיאור של ביטריביוס הוא אומר, אנחנו נשים את התנורים שמחממים את החדרים החמים בין החדרים של הנשים, החדרים ושל הגברים. שזה יהיה באמצע, זה מצביע על זה שלפחות בחלק מהמקומות בטוח שהייתה הפרדה כזו, וגם סביר להניח שזה גם לא היה בכמויות גדולות, כי פחות נשים הסתובבו במרחבים האלה, זה יותר היה לגברים. אבל עצם העובדה שהוא מזכיר את זה, לעשות את ההפרדה הזו בחדרים, אז יכול להיות שבעצם יקצו חדרים, זה אם כי זה קטע בעייתי, כי אנחנו מדברים בתוך הבית מרחץ. לפי יוסף במתתיהו עולה שרק גברים באים. אבל תקרא ביטריביוס, תראה, בקטע הוא מזכיר את זה. במשנה כתוב שמישהו מתחתן עם אישה ויש לה מומים, הוא היה צריך לדעת, כי קרובות משפחה שלו היו רואות בבית מרחץ. אבל זה לא אותו סוג של בית מרחץ. אוקיי, אז תלוי איזה בית מרחץ, כן, אם זה ציבורי או שאולי בזל. אבל שאלה מעניינת, אבל אני נוטה לחשוב שכן, אם ויטריביוס מזכיר את זה, לא בטוח שהיה בכל בתי המרחץ, נכון, כי הסתובבו פה עירומים, אתם יודעים, אז כאילו זה קצת בעייתי. ויטריביוס, אנחנו נצא החוצה, ויטריביוס גם בין היתר מתאר את איך בונים בית מרחץ, ובין היתר הוא אומר, בית מרחץ, החדר הכי חם, הוא יהיה סגלגל. אז בואו, כשאנחנו עוברים, אתם תראו, גם הוא מתאר איך אנחנו יודעים שבעצם אנחנו בחדר הכי חם. הוא אומר, אנחנו נניח איזשהו כדור או גולה ברצפה של החדר ההוא, וזה יגיע עד התנור. אז אתם רואים, החדר, הנה זה החדר הסגלגל, אתם רואים אותו, והוא כנראה גם היה החדר הכי חם. הוא היה החדר הכי מרוחק, אבל הוא היה גם החדר עם הרצפה הכי גבוהה. מהתנורים.